הגענו למועצה אזורית חוף השרון וביקרנו במושב רשפון. החלום הכי חשוב והכי גדול שלי זה היה להגיע לעצמאות הכלכלית שלי, לעצמאות הרגשית שלי, וזה היה חשוב לי לעשות את זה רק דרך מה שאני אוהבת, רק מה שאני מאמינה ומה שאני יודעת הכי טוב. ומה שאני יודעת הכי טוב זה לטפל. רצינו לעשות את זה באווירה כפרית, בווילה, עם גינה, רחבת ידיים, עם ג'קוזי, עם פינות זולה, מקום שהוא נעים. מגע כידוע משחרר אצל כולנו את כל הזיכרונות שיושבים בתאים, ברקמות. אם זה מתח, לחץ, צער, שמחה, כאב, בכל דרך. המגע מאפשר לגוף להוציא את זה החוצה. היורובדה זה ידע החיים, זה תורה שלמה של ההודים. הטיפול שאותו אנחנו עושים נקרא ביאנגה, וזה טיפול שתפקידו להוציא רעלים מהגוף. בסוף הטיפול יש ניסוך שמנים על מרכז הטלפתיה, על העין השלישית. מי שרעב לאחר טיפול יכול לקבל ארוחה ביתית בגינת הספה. ניתן לשלב את טיפולי הגוף עם לינה בצימר הצמוד לספה.